הלכתי אתמול ברחוב ולפתע ראיתי בכיכר העיר המון אדם שרים. שאלתי מה זה קורה פה ואחד מהם ענה לי זהו כנס של אנשים מאושרים. אמרתי לו שזה לא יכול להיות, אין חיה כזאת ובטח לא כאן במאה ה-20. זה פשוט קורה לי. אולי שתיתי יותר מדי, אולי אני סתם עוזר את זה, זה פשוט נדמה לי. חדשות רודים ובעולם פתאום פסקו המלחמות. האוזון התחלו ויש אוכל בשפע והשלום יגיע קצת אחרי חצות. וחמור לבן חונה ממול בית התפוצות, מלמעלה ניתן האות, ניסים ונפלאות. אוי אוי אוי, גם הטוב לי בחיי, אני לא מאמין, אני לא תופס שזה קורה לי. אוי אוי, אולי שתיתי יותר מדי, זה פשוט נדמה לי. כמה טוב לי בחיי, אני לא מאמין שזה קורה לי. לקנות משיח אדוני, אולי אני סתם עושה זה פשוט מלי.